אנחנו נלחמים יחד, נהרגים יחד, נחטפים יחד. אבל בימי הזיכרון והעצמאות, הממשלה תעלה על נס רק את מי שתומך בה. גיבורים ולוחמים, משפחות שקולות ומשפחות חטופים שחושבים אחרת, יודרו מהתקסים, יוצאו החוצה מהנרטיב הלאומי. כך ניסו לעשות לאב השקול אייל ולדמן, כך יעשו לכל השאר. האמת היא שמועמדותי לא נשא חן בעיני כבוד השר וגורמים המקורבים לראש הממשלה. שמחו על ביבי, שרה ורגב, מדליקי המשואות ייבחרו השנה בקפידה. נראה שם מתנחלים, חרדים מזקה, דתיים לאומיים, אנשי כיתת הכוננות של בן גביר, מופע לאומני המקדש את המוות והמלחמה ואת שלטון נתניהו. אחדות מזויפת מאחורי ההתנחלויות והימין המשיחי. לא נראה בהר הרצל את הקיבוצניקים מהעוטף, את משפחות החטופים המתוסכלות, את משפחות הנרצחים מהנובה הזוהמות על מחדלי הממשלה. הם יודרו מהטקס, מהנרטיב הלאומי, מחקו מהתודעה. בסיפור הישראלי אין להם מקום. לא נשמע בטקס מילת ביקורת על הממשלה, לא נשמע את המילה פתרון או שלום. לחילונים, לליברלים, לקיבוצניקים, אין מקום בזיכרון. עבור הממשלה אנחנו טובים להילחם ולמות, לשלם את מחיר מחדליהם, אבל ההנצחה שמורה רק לציבור אחד, רק למצביעי ה-64.